שלום לשקד המתוק, כאן רבל, רבל שמגיע להרגיע. כן, זה אני, הגור הקטן מיחידת החילוץ. רציתי לאחל לך המון מזל טוב. שמעתי שאתה בן 3. וואו, איזה ילד גדול. אז אני מאחל לך המון מזל טוב. חיבוקים, נשיקות, ליקלוקים, קשקושים בזנב. ממני רבל שמגיע להרגיע. להתראות. שלום שקד, כאן סקאי מפרץ ההרפתקאות. שמעתי שאתה בן 3, איזה גור גדול אתה. רציתי לאחל לך המון מזל טוב ונשיקות וחיבוקים ואהבה, ושיהיה לך רק טוב. טוב, אני צריכה לזוז כי ריידר קורא לי, אז הגורה הזו מוכרחה לעוף. ביי. שלום שקד, כאן צ'ייס ממפרץ ההרפתקאות. כן, זה באמת אני. שמעתי שיש לך יום הולדת ואתה בן 3. איזה גור גדול אתה, וואו, יום הולדת שמח. ריידר זקוק לי. צ'ייס מוכן לפעולה. שקד, המון מזל טוב, יום הולדת שמח. ממני, צ'ייס וכל הגורים של יחידת החילוץ.